אני תמיד הזמנתי אנשים מכל המינים והסוגים. לדעתי זה יותר מעניין. לערבוב יד לעשות, אז יותר מעניין. ובאמת אהבו מאוד לבוא אצלנו, אבל מה, אני הרי לא ידעתי לפות עוגות ולא כלום, שום דבר. אבל מישהו היה אופה לנו תמיד, כשהוא עבד במאפייה נדמה לי אפילו פעם, אחר כך הוא לא, אני לא יודעת, אולי הוא עזב את, אני לא יודעת. אז חברות שלי, כל מיני חברות היו אופות לי, כי אני לא ידעתי כלום. אני זוכרת שפעם אחת הייתי באיזה, לא זאת, או קונצרט או הצגה בתל אביב. ואז מישהו, שמעתי שמדברים, שאני, קירו אותי, ואמרו, היא לא יודעת לעשות שום דבר, ותמיד עושים בשבילה את הכל. מה, כי אני לא יודעת לאפות, ואני לא יודעת זה, ואני לא יודעת את זה, ותמיד עושים בשבילי, שזה היה ידוע כנראה. לי לא היה אכפת בכלל. הרי כל אחד התגעתה, ההוגות שהיא עושה, והרוחות שהיא עושה, ואני לא. אני שום דבר.